אשת חייל מי ימצא ורחוק מפנינים מכרה, בטח בך לב בעלך אבל גם ליבנו. אני רוצה להצדיע לכל נשי החיילים ולומר לך שמה שאת עושה הוא ענק. מה את עושה? מאכילה, מבשלת, הילדים, הבית, מה זה? זה עשייה. כתוב במדרש לפרשת נוח, 4 ראו עולם חדש. יש 4 אנשים שראו עולם נכחד חס וחלילה, וגזירת שמד איומה שלא נדע, ואחר כך ראו עולם חדש ומופלא. 4 אלה היו נוח, מרדכי היהודי, איוב ומשה רבנו. נוח רואה עולם נכחד וחוזר לחיים. משה רבנו, השם אומר לו, הניחה לי ואכלם חס וחלילה, והוא רואה עולם חדש. מרדכי היהודי, חז"ל אומרים שהוא מאכיל יתומה, מאכיל את אסתר המלכה. איוב מאכיל עניים. כל אלה חוו גזירת השמדה לא עלינו נוראה, והמדרש כותב על שהאכילו אנשים אחרים מכל הלב, זכו לראות עולם חדש. זה מה שאת עושה עכשיו. מאכילה, מכינה עוד עוגיות, עופה רק מהעצבים, או מעמידה עוד איזה סיר על האש, מעודדת את הילדים. בזכותך נראה עולם חדש. בזכותך שעושה בעורף את העבודה הכאילו מאוד קטנה הזאת, החיילים שלנו יביאו לנו בעזרת השם עולם חדש, מציאות חדשה שעוד לא הייתה, כילוי כל הרוע, בזכות מה שאת עושה שמה בעורף שלך, בבית הקטן שלך. רוצה להצדיע לך, אוהבת אותך.